אני כאן בלונדון. וואו. האמת שברגע שהמטוס נחת על האדמה הזאת, הרגשתי כזה תחושה של שפע כזה, כאילו אדמה עשירה כזאת. וממש ישר אהבתי את האנרגיות כאן. ואז כזה ישבתי על אוטובוס מגניב כזה והסתכלתי על כל הבתים, ואפילו הבתים הישנים נראים יפהפה כזה, הכל מושקע, הכל ירוק ועצים והאוויר, אוויר צח, והאנשים מה זה מתוקים, כולם כאילו, יש את האלה שאובר מלומסים לפעמים, אבל פשוט כזה אווירה כלילה כזה, וואו, כלילות באוויר, לרוב אני רואה כלילות באוויר, והבניינים כל כך יפים, כל כך יפה פה, כל כך אצילי, היינו אתמול אני והירושי, איזה בחור שהכרנו בטוקיו מזמן, אני וחברה, והוא לקח אותי שם פעם ראשונה לשיר בג'ם יפני, ושם הכרתי איזה יפני ועשינו איתו מוזיקה, ועכשיו הוא לקח אותי שוב פעם ראשונה לג'ם, פעם ראשונה גם בלונדון, וגם עליתי לשיר כזה, הייתי קצת לא משנה, אבל היה כיף, ובסוף גם הגיע מישהו עם דיג' כזה, ואז הצטרפתי אליהם לג'ם, ואז זה היה ממש קסום כזה, והרגשתי כזה שאני סוג של עושה סאונד הילינג כזה, שאני שרה ופותחת את הצ'קרות שלי, ומישהו כזה יתחבר אליי אז ירגיש שגם פתחתי את שלו, והיה ממש כיף. רגע, הנה אוטובוס אדום, אני מרגישה כאילו נכנסתי לתוך הארי פוטר, כולם במבטא חמוד, וכשהילדים מדברים, איזה חמודים, יואו, ואיזה כיף, כולם מדברים פה באנגלית, ומשהו הזכיר לי את יפן, כאילו כבר בנמל תעופה נכנסתי, ובחנויות יש כזה מלא אריזות עם אוכלים כזה, והכל מושקע ומסודר כזה יפה, הכל נקי ברחובות, ואנשים נדיבים ממש כאילו, ואז ראיתי את סקורה ואני כזה, מה קורה פה? זה כאילו יפן, אבל אולי אפילו יותר טוב, לא יודעת אם יותר טוב, אבל יותר כזה מוכר, כי השפה היא אנגלית, אז אני יכולה להבין הכל ולהתמצא, וואי, אני ממש ממש מאושרת פה, וזה רק היום השני, זה כאילו עוד לא חוויתי את לונדון במלואה, ואני משהו מרגיש לי נעים ונוח וטוב פה, ומבפנים גם משהו אומר לי אין לך מה לדאוג לגבי כסף בכלל, כזה תרגישי חופשי כזה להוציא, למרות שתכלס המחירים פה לא נמוכים, אבל אני גם מרגישה בשפע כזה, וכאלה סימנים נעימים מהיקום. הנה ליון קינג, הייתי בליון קינג פעם שעברה שהייתי פה, וואי שווה המחזמר הזה, שווה לראות, וחשבתי ללכת לראות או את מטילדה או את בוק אוף מורמון. בוק אוף מורמון נשמע לי ממש מצחיק, נראה לי בא לי ללכת לראות את זה, והיום אני פוגשת חברה שלמדה איתי בבית ספר למשחק, חן גרייס פרויליך. איזה בניינים, אימא, אני הולכת ברחובות ואני כמו בהגדה. בוא'נה, העיר הזאת מתלבשת עליי, מה זה טוב. אני מתלבשת על העיר הזאת, ששניהם מתלבשים בהתאמה בקיצר. וואו, משהו מרגיש לי ממש טוב פה. טוב, ניתן לזה עוד כמה ימים ונראה, אני לא עושה שום החלטות או משהו, אבל נרגיש את זה. וגם אתמול בקריוקי אני מסתכלת על איזה בחור והוא לבוש כמו איזה אקס שהיה לי, כזה מישהו שסוג של יצאתי איתו, היה לנו מערכת יחסים מרחוק, ואני מסתכלת ואני כאילו, הוא בגובה שלו, ואני זה הוא?
מסתכל ככה למטה ועם כובע, כאילו, אומייגאד, לא יכול להיות שזה, לא יכול להיות. ואז הוא מרים את הראש, וזה לא הוא, זה לא חמוד. זה התאכזבתי, האמת, קצת. אבל כאילו פתאום קלטתי בחור גם, ממש כזה מגניב. ואני כזה, רגע, אבל אל תשליחי, כאילו, אל תקשרי, זה לא הוא, הוא אחר, כאילו, את לא יודעת איזה מין בן אדם זה וכאלה. וקיצר, והוא היה אומן ממש מגניב, הוא כזה שר ממש יפה, ורקן מגניב. ואז התחיל איתי בסופו של דבר, הזמין אותי לקפה. אז כן, התראית כאן נראה ביום רביעי. קיצור, אני מרגישה כזה שזה עיר כזאת מלאה בהזדמנויות. לא רוצה עדיין לבנות על זה, אבל אני מרגישה אותה כזה. והיום עשיתי ציפורניים. תראו, אף פעם לא היה לי ציפורניים כאלה. וזה כזה כיפי. מרגישה יותר נשית כזה. בקיצור, אני ממש ממש מאושרת פה. אני לא יודעת אם זה מזג אוויר טוב, אבל כאילו זה מזג אוויר טוב, אני לא יודעת אם זה בגלל מזג האוויר הטוב, אבל למרות שהיום כזה אפרורי, אתמול היה כזה יותר שמש, אבל זה רק תחילת האביב. בואו נראה, אני מרגיש את זה. טוב, ממשיכה. נתראה בקרוב.